בנג'מין פרנקלין אמר, אמור לי ואשכח, למד אותי ואזכור, שתף אותי ואלמד. במסגרת לימודנו בבית הספר אנו מפתחים את כישורי החשיבה, היצירה והלימוד העצמאי, תוך עידוד צמיחה אישית ומעורבות חברתית. זה מה שהופך את הלמידה שלנו ללמידה משמעותית. בערב זה תראו אותנו רוקדים, שרים ומקריינים. אנו עושים זאת בגאווה רבה ומקווים לשמוע אתכם מוחאים כפיים ומחממים לנו את הלב עד השמיים. יוצאים לדרך כישרונות צעירים תשע"ד. יש מוטיבציה, בזכות הלמדתי את המילה הקורדינציה, אני מגיע יותר ממדיטציה. ומתחרים מסביר כמו באפילפסיה. אותי קבע שצריך לראות תזרו לידיים, מה אתה אליי לא פוגשת חברים מתחלקת בלי שתפי חיים. אני אותי קבע שצריך לראות תזרו לידיים, מה אתה אליי לא פוגשת חברים מתחלקת בלי שתפי חיים. Gentleman.
ולידו תרנגולת. שואל אותו הנער, מה זה? אז האיש עונה, כרטיסייה. איש הולך עם פינגווין. השוטר ניגש אל האיש ואמר לו, כדאי שתיקח את הפינגווין לגן החיות. למחרת השוטר ראה שוב את האיש עם הפינגווין. השוטר אמר לאיש, לא אמרתי לך לקחת אותו לגן החיות? האיש אומר לו, אתמול הלכנו לגן החיות והיום אנחנו הולכים לסרט. בעל המלון. נו, איך עבר הלילה במלון שלנו? האורח. לא יכולתי לישון, היה פשפש מת על הכרית שלי. בעל המלון. לא צריך לעשות עניין מפשפש מת אחד. האורח. נכון, אבל היית צריך לראות איזו הלוויה המונית ערכו לו חבריו. But if you meet a friendly horse, well,
communicate by Morse. How will you speak to that? What does the fox say? What the fox say? What the fox say?
rocking with OCC and rock and roll. Everybody let's lose control. On the bottom we let it go. Going fast and ain't going slow. No, hey, hit the beat, let's hit the floor. Drink it up and drink some more. Let it out, let's let it go. Hey, rock it out, rock it. ולמיכאל יש קלף. עכשיו דניאל תפתח את הקופסה. מיכאל תכניס את הקלף בפנים. יש פה קלף. עכשיו, פוקוס פוקוס בילי בוקוס שהקלף יעלה. אין לי פה. עכשיו, הוקוס פוקוס בילי בוקוס שיהיה פה הפתעה. יש פה טופי. לדניאל יש 5 שקלים ולמיכאל יש שקית. דניאל תכניס את 5 שקלים לשקית של מיכאל. הוקוס פוקוס בילי בוקוס ש5 שקלים יעלו. יש לי פה קובייה גדולה והיא תהפוך ל8 קוביות קטנות. הוקוס פוקוס בילי בוקוס שיהיה פה 8 קוביות קטנות. זה לא הולך להיות פשוט, אמרתי, אל תגידו שלא הזהרתי, יש דברים שאתם לא יודעים, זה לא הולך להיות משחק ילדים, ברגע אחד החופש מגיע, ואין זמן לעשות, אין זמן להגיע, החיים לפעמים מפחידים, כמה קל לשכוח שאתם ילדים, אז
שנוותר